בלי עין הרע, בית מדרש, צפוף, לימוד תורה, איזה שמחה גדולה. שתראו רק נחת אמיתית, ושהבנים שלכם עולים בתורה ויראת שמיים. לומדים יחד עם הבן, הם מקיימים זה עוד יותר. ממש לומדים תורה יחד עם הבן. אני חושבת שמה שהישיבה הזו עשתה לרועי, היא חיזקה אותו. הוא עבר תקופה מאוד קשה בבית, והישיבה הזו נתנה לו חיות לחיים. אם זה מהרב ברלין ראש הישיבה, אם זה מהרב פרידט שהשם ישמור אותו, שעד היום הוא איתנו בקשר, הוא לא עוזב אותנו, אפילו לא לדקה אחת. הוא דואג לכל הילדים שלו, כמו אבא שלי. המשפחתיות שיש שם, האהבה, הנתינה, האכפתיות, היום לא מוצאים את זה בכל מקום. יש בתוירו הקדושו יש כוח עליון להושיב נפש. בתוירו הקדושו יש כוח עליון להושיב נפש. יש בתוירו הקדושו יש כוח עליון להושיב נפש. בתוירו הקדושו יש כוח עליון להושיב נפש. כי יש בתוירו הקדושו יש כוח עליון להושיב נפש. בתוירו הקדושו. כל הזמן, אמא, אני נוסע לישיבה. אז הייתי שואלת אותו, מה בעצם יש לך בישיבה הזאת? אבל אני יודעת שהוא קיבל שם הרבה חום, הרבה אהבה, יש שם הרבה אכפתיות מצד הרבנים, המון. הישיבה הזאת זה אווירה משפחתית, זה יותר אווירה משפחתית. הרגשתי, ואני מרגישה גם היום, שישיבת אחינו היא חלק נו כלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע. תפילה אשא ישנם ימים ללא מרגוע ולא אמצע לי נחמה. מוכרח אני לנגוע בעשבים
החשוב הזה לבשל לבחורי הישיבה שבאים מכל מיני מקומות בארץ. באמת אנחנו משתדלים לתת להם את המיטב גם בארוחות בוקר, גם בארוחות ערב, מדברי חלב, קורנפלקס, מעדנים מדי פעם, בראש חודש דברים מיוחדים. בארוחת צהריים גם יש לנו את השניצלים, החלבונים, את העורב, שזה הפחמימות, הירק, הסלט. זה דבר שלא מוותרים עליו, על הירקות, באמת בוקר, צהריים וערב. ובאמת ככה, מתוך היכרות עם הבחורים שנכנסים למטבח ויוצאים, ככה באים לחפש את אמא באיזשהו מקום בישיבה, אז באמת ככה שופכים את הלב, מדברים, כי באמת כל כך מחמם את הלב לראות איך שהם באים מרחוק ומוכנים לשבת וללמוד פה. מתי שאתה רוצה תבוא, הישיבה שלי פתוחה, כל הדלתות פתוחים לפניך, קירב אותו, וזה היה מאוד נעים לשמוע, כי לא בכל ישיבה שומעים מה שהרב בני אומר. ושם מסביב לעולם יש צרות, דאגות, החיוך נעלם, מחר תראה רק שחור, כי גם זה יעבור, והכל יסתדר, כי השם יעזור. יש תקווה, נשיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה, נשיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. נתנו להם להיות עם חליפות, עם כובעים גם, זה היה ככה לקראת סוף שנה. הכל ככה לא ככה להנחית על ילד דברים חדשים בלי שהוא מוכן לזה. רואים אותי מרחמים עליי, חושבים שהחיים שלי קשים מדי, מצומצם ושאני לא מבין בעולם הזה. קם ואז תבין, אולי בסוף תרגיש, הנשמה שלך זועקת, אז תגיד לי, תגיד לי מה יותר מתוק מדף מרק, מספרה טובה ברמב"ם. תגיד לי מה יותר מתוק, תגיד לי מה, זה גם עולם הזה, זה גם עולם הבא. זה הראש ישיבה שמה, זה משהו בלוח. זה אין כאלה אנשים.
אין, אני אומר את האמת, אין כאלה אנשים. תגיד מה שתגיד, אין כאלה אנשים. זה בן אדם משכמו ומעלה. איך משה רבנו עליו השלום, איך נמדד מנהיג. הוא הולך גם לגדי הקטן שברח מהעדר, למה אני אענה לך, יש לי מספיק בעדר. הוא גם הולך אחריו לראות מה הבעיה שלו. שואל אותו, מה?